הנושא של הרצאה 3 הוא משפטים באופן כללי, והספציפית לחלק השני של ההרצאה, משפטי תנאי, if statements. if statement נכתב, הפורמט שלו באופן הבא, הסינטקס שלו הוא כזה, כותבים את המילה if כמו שהיא, פתח סוגריים, סגור סוגריים, בתוך הסוגריים יש expression. האקספרשן הזה הוא אקספרשן אריתמטי, במהותו יכול להיות או לוגי, האינטרפטציה תהיה לוגית כמובן. ואחר כך מופיע הסטייטמנט. אז צורת הכתיבה, if, פתח סוגריים, סגור סוגריים, בתוכות ביטוי, ואחרי כן סטייטמנט. וסטייטמנט יכול להיות כל דבר, כולל קומפאונד סטייטמנט. מה שמתבצע זה הדבר הבא, הביטוי אקספרשן נבדק, אם הוא שונה באפס, המשמעות, אם הוא אמת, מתבצע מה שהסטייטמנט אומר, וממשיכים הלאה. אם מה שהאקספרשן הזה, המשמעות שלו הוא אפס, דהיינו שקר, אז אנחנו פשוט מדלגים על הסטייטמנט הזה, וממשיכים הלאה, בלי לעשות כלום. בתור דוגמה, בוא נסתכל על ביטוי if statement. הביטוי הזה אומר, אם b בריבוע מינוס 4, סליחה, אם b בריבוע קטן מ-4ac, כלומר, אם הדיסקרימיננטה של משוואה ריבועית שלילית, נניח, אז הדפס, no real solution for the quadratic equation, זאת אומרת, אין פתרון ממשי למשוואה הריבועית שאלה המקדמים של ה-a, b ו-c. אז הנה דוגמה לשימוש ב-if ואחריו statement, ושימו לב, הסטייטמנט הזה הוא compound statement, מהסיבה שאני רוצה להכיל בתוך ההוראות גם print וגם עוד statement אחד, return, ולכן הדרך לאגד את שתי הסטייטמנט האלה לסטייטמנט אחד, זה על ידי compound statement. אם מעבר ל-if statement, שאני רוצה לעשות משהו כי משהו מתקיים ולא לעשות כלום אחרת, אני רוצה לעשות משהו עם משהו מתקיים, ואחרת לעשות משהו אחר. אז הצורה לכתוב את זה, זה כמו קודם, if expression statement 1, אבל יש לך עוד אופציה else statement 2. אז אם מופיע אחרי ה-if else, ברור שה-else הזה שייך ל-if הזה, ולכן ככה הקומפיילר מסתכל על זה, ומה שהקומפיילר מתרגם את זה, בשפת מכונה, למשהו שנראה כזה. הוא בודק את הביטוי, אם הוא מתקיים, זאת אומרת אם הוא שונה מאפס, הוא רץ לבצע את סטייטמנט 1, ואם הוא לא מתקיים, אפס, אז הוא רץ לבצע את סטייטמנט 2, בכל מקרה הוא ממשיך אחרי הסיום הזה בתוכנית הלאה. בואו נראה דוגמה. למשל, if המשתנה tomorrow is rainy, מכיל את הקרקטר גרש y גרש, המשמעות yes נניח, אז אם מחר גשום, תדפיס, take your umbrella, תדפיס, קח איתך את המטריה. else, אחרת אם המשתנה, אם הביטוי הבוליאני הזה מחזיר שקר, else, זאת אומרת מחר לא גשום, זו המשמעות, אז מה שתעשה, תדפיס, leave the umbrella at home, תשאיר את המטריה בבית. זאת דוגמה למצב שיש משמעות ל-if, אבל יש גם משמעות לממידה וה-if לא מתקיים והולכים לתנאי ההפוך ל-else. אוקיי, נניח שמישהו רואה כזה טקסט בתוכנית המחשב של מישהו, אני לא מציע לכם לכתוב תוכנית בצורה כזאת, כי היא לא כל כך בהירה, אבל עדיין הקומפיילר מבין את הדבר הבא. ה-if, ביטוי הראשון, בתוכו יש statement if. if, ביטוי שני, תבצע את הסטייטמנט הזה, אחרת תבצע את הסטייטמנט הזה. האחרת הזה שייך ל-if ה... ראשון מעליו, כמו פתח סוגריים, סגור סוגריים. זה הפירוש. לכן, מה שאנחנו אמורים להבין מזה, זה את מה שכתוב בצורה הזאת. אם הייתם עושים הזכה, indentation, דהיינו, מזיזים את הסטייטמנט if, else, ימינה קצת, אז הקריאות של התוכנית הייתה ברורה לגמרי, רואים שה-if וה-else הזה זה סטייטמנט אחד, והאיף הזה יש לו סטייטמנט אחד גדול שהוא איף אלס הזה. מה היה מתבצע פה? אם a שווה 1 וגם, בואו נראה בטבלה, אם a שווה 1 וגם a שווה, b שווה 2, אז יודפסו 3 כוכביות כמו שכתוב פה, ואם b לא שווה 2, יודפסו 3 סולמיות. אם A לא שווה ל-1, לא יתפס כלום מהדברים האלה, אנחנו נמשיך הלאה למטה, לכן לא קורה שום דבר.
אם בכל זאת היית רוצה שהאלס הזה יהיה שייך לאיף הראשון ולא לאיף השני, הדרך להשיג את זה הייתה על ידי זה שתסגור את האיף הראשון, את האיף השני, בתוך compound statement, שיהיה בו רק statement אחד, האיף הזה בלי אלס, ולכן אנחנו נבין את זה כמו צריך, או לחילופין, תעשה לאיף הזה אלס עם נקודה פסיק, אלס עם כלום. אוקיי, אנחנו נעשה את ה-compound statement. אז מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו סוגרים את האיף הפנימי בתוך compound statement. האיף הזה, איף בי שווה 2, תת פי 3 כוכביות, כולו יושב בתוך compound statement 1, ולכן האלס הזה, עכשיו כבר לא יכול להיות שייך לאיף הזה, כי ה-compound statement שלו נסגר, לכן האלס הזה שייך לאיף הראשון. ולכן מה שיודפס פה, שאם A שווה 1, יודפס, ו-B שווה 2, יתפסו 3 כוכביות, אם A שונה מ-1, אלס, יתפסו 3 סולמיות. המקרה היחידי שלא יתפס כלום, זה אם A שווה ל-1, אבל B שונה מ-2. אין, מה, לא עושים כלום אם B שונה מ-2 לאלס הזה, לא קיים, ולכן אנחנו רואים בטבלה כאן שלא יתפס שום דבר. אז זה הפירוש של האיף הספציפי הזה. הנושא הבא, לולאות.